שלום לכולם. קיבלתי מסר מאוד גדול, מאוד חשוב להעביר. מסר שאני מאמינה שכל מי שישמע אותו יבין הרבה מאוד דברים על מה שמתחולל בעולם, על מה שמתחולל בנפשות של כל עם ישראל בעת הזאת, על כל, בעצם על הסיבה שמביאה אותנו לכל הפחדים והחרדות וההתבהלות וההתפעמות של הנפש שמסתחררת ומערבלת אותנו ומביאה אותנו לזעזועים כל כך גדולים, ובעצם איך אפשר לזכות לצאת מההתבהלות כדי להתחבר לנשמת משיח בן דוד, לנשמת הגאולה. אני פשוט אקריא את הדברים. נשמתכם הטהורה משתוקקת אל התפשטות הגשמיות המעכבת, המקבעת. הנשמות הכלואות בגופים מבקשות להשתחרר ולהתעלות, מסחררות בסופת הנפש המתערבלת במהירות האור הפנימי, עד להתקלפות כל הקליפות החומריות המעכבות. כל אלו הנשמות המתחננות ומייחלות לתיקונן, מזדעקות ומנערות הנפש המתבהלת, הנחרדת, ואין לאן לברוח מזה המהלך המעורר למחשבת חיים, לשאלת השאלות הקיומיות המתבקשות בכדי לזכות להתחבר אל תכלית מיצוי החיים, זאת אומרת תמצית החיים על פני האדמה. מה שבעיני בשר ודם נדמה כמדבר צחיח, רחב ידיים ומאיים, אינו אלא מקום ההתחברות ועצירת שצף החיים, הגועשים, הסוחפים, המביאים האדם להחמיץ כל מטרת ביאתו לזה העולם. עם ישראל, הקיצו מתרדמתכם וראו האמת הנפרסת לנגד עיניכם. לא עוד תרבות שפע ופנאי קלוקלת, לא עוד מופעי ראווה מנקרי עיניים, לא עוד חיי שקר ובריחה עצמית. הסגר אינו כי עם סדר, והבידוד אינו כי עם מציאת האדם האבוד שבכל יהודי שרחק להיכן שרחק. הגיע הזמן להשכין שלום בין כל יהודי לעצמו, בינו לבין נשמתו, המבקה על לכתו למחוזות זרים, מרוחקים, המנותקים מכל תכלית ומהות, בעיסוק בלתי פוסק בחיי השעה החולפים, במקום שיעסוק בחיי עולם נצחי וטהור. עם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם, שאינו רוצה להכאיב לבניו. אתם בניו אהוביו, חביביו. כאבכם כאבו, וצערכם צערו, נשמתכם נשמתו. ראו איך נראים ילדי ישראל האבודים, האנוכיים, השקועים בענייני גסות הרוח וטומאת הרעיון, מתבוססים בפריצות הגוף הקלה והעבד, ואין מי שידע לעוררם ולהשיבם אל שורשם, אל שורש מהותם ואמת נשמתם. ומי הוא שבאמת זועק זעקת אלו הנשמות האבודות של ילדי ונערי ישראל, שזה מכבר נלקחו בשבי יצרם הרע והמעבר, המשבר נשמותם בקרבם, עד לדכדוכה של נפשם המתבעלת, אפופת העצבות והחרדות. הנשמה מכירה באמת בוראה, אך הגוף מושך אל ענייני אבל וריק, מה שמביא לתחושות מרירות, לתחושות מרירות ומעיקות של חוסר תכלית וטעם לחיים, ייאוש ודיכאון שהולך וגובר מרגע לרגע, ואין מרפא ומזור כי אם לשוב אל השם בכל לב. ואל להם ההורים לכפות שיבת ילדיהם, כי אם שיבת עצמם אל אמיתות החיים על פני האדמה היא ההתחברות בכל לב ונפש אל אהבת יוצרם המייחל לשובם, מחכה לחבקם וללטפם, לעטוף נשמתם ולנחם נפשם
החרדה, המבקשת תשובתם, תשובה, מבקשת תשובתם באהבת יוצרם. אין מי שיוכל לחנך ילדיו מבלי שיחנך עצמו בתיקון מידותיו, בתאוות השליטה והכבוד המחלה כל חלקה טובה. זעקת הנשמות היושבות בחשכת עולם השקר, חשיכת עולם השקר, היא שמטלטלת את העולם ומעוררת הפורענות הגועשת ורועשת. כל יהודי, בעצם הנשמות, כשהן יושבות בחושך הגדול הזה, במועקה הגדולה הזאת, בצער הגדול הזה, זה בעצם מה שמעורר את כל הפורענות הבאה לעולם, כי הנשמות כבר לא יכולות לסבול את החושך הזה, את השקר הזה. כל יהודי שבאמת מבקש תיקון ילדיו ושבטם, בעצם שישובו אל נשמתם הטהורה, צריך לזעוק ולבקש רחמי שמיים, רחמי השם, עליו, על עצמו ועל ילדיו, בעל על רעייתו ואישה על בעלה, ולרצות, באמת לרצות, חיי אמת, אמונה וביטחון, כי עבד השם הוא לבדו חופשי. וידע כל בר ישראל כי העולם כולו עומד כעת לבירור גדול ולמבחן חשוב, באם מוכן, באם מוכן הוא לצאת משיעבוד יצרו הרע, הוא לבקש הטוב האלוקי הנצחי, או שממשיכו באחיזתו בכל השקר המזיק והמכאיב שברובו הגדול תלוי בתשקורת החיצונית, התקשורת, בתשקורת החיצונית המאפנטת על גבי שלל המסכים והרשתות שרחוקות מלהיות חברתיות או חברותיות, כרחוק מזרח ממערב. אל תנסו לשנות את בני ביתכם, אנא שנו עצמכם, וחידלו מלרדות ולדרוש, מלהילחם ולעורר מחלוקות. אנא, ישראל, הפסיקו לשנוא ולהתנשא על הסובבים אתכם, והפנימו כי אצל כל בני האנוש הגאווה היא שמכתיבה אלך הרוחות וההתרחשויות, וזו הגאווה מביאה לפירוד, שנאה, מלחמות. לשון הרע אף על בניכם, בשרכם ודמכם. זאת אומרת שהורים מדברים לשון הרע גם על הבנים של עצמם, זאת אומרת על האהובים שלהם, לשון הרע ורכילות. וזו הגאווה מביאה לפירוד, שנאה, מלחמות. לשון הרע אף על בניכם, בשרכם ודמכם. זו הגאווה מביאה לטלטלות ולהתממשות הנבואות, אויבי איש אנשי ביתו. בן קם באביו, בת קמה באימה, קלה בחמותה. הגאווה, שהיא שורש כל המידות הרעות והמקולקלות, היא סיבת הידרדרות הדור, שזה מכבר צלל אל 50 שערי טומאה, מבלי משים ומבלי משגיח. בלי לשים לב, לאן הגענו? אנא ישראל, הכירו בזו הגאווה הסרוכה, המנהלת חייכם, נפשכם ומלחמותיכם. בעצם זו הגאווה, הגאווה הזו היא זו שמנהלת את החיים, את הנפש ואת המלחמות שלנו. ודעו, כי על בעלי הגאווה נאמר מפי עליון, כי אין אני והוא יכולים לדור תחת כפיפה אחת. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר לכולנו, להכיר בגאות נפשנו וליבנו, בהתנשאותנו על זולתנו. מבקש שנשפיל עצמנו, שנכיר באפסיות חומריות גופנו, שמאפר בא ולאפר ישוב. עת ייתן כל אדם, זאת אומרת בזמן שייתן כל אדם דין וחשבון על כל מעלליו ועוונותיו בזה העולם הנפסד, זאת אומרת על מה שעשה פה בעולם. והרי הגאולה אליה משתוקקים כולם אינה שייכת כי אם למי שמשים עצמו כעין במקום האני שמנהלו. שימו לב, אותיות אני ואותיות עין, נהפוך את האותיות. והרי הגאולה אליה משתוקקים כולם אינה שייכת כי אם למי שמשים עצמו כעין, ואם אנחנו שמים את עצמנו כעין, ממילא אנחנו לא מרגישים שמגיע לי, ואני ביקשתי, אני רציתי, אני אמרתי, לא הקשיבו לי,
מה זה הכל סביב, מה אני רציתי או לא רציתי, הקשיבו לי, לא הקשיבו לי, נתנו לי, לא נתנו לי. כל המלחמות והמערבולות שלנו מסתחרות סביב העניין הזה. והרי הגאולה אליה משתוקקים כולם אינה שייכת כי אם למי שמשים עצמו כעין במקום האני שמנהלו, שמבקשת סיוע ועזר מיוצרו שיובילו. בעצם הגאולה מבקשת שהאדם יבקש סיוע ועזר מיוצרו שיובילו אל מקום הכנעה וענווה, שיזכוהו, ההכנעה והענווה, שיזכוהו להיות ראוי להיגאל בגאולת ישראל, הענוותנים, הענווים. ורבים הם אשר אומרים בליבם, כי הם הם כלל, כי אין הם כלל, ורבים אמה, זאת אומרת רבים הם אלה שאומרים בליבם, אומרים לעצמם, כי הם כלל אינם בעלי גאווה, שהם בכלל לא בעלי גאווה. מה, אני בעל גאווה? מה פתאום? אני בכלל לא מתגאה על אף אחד, מה פתאום? אני בעל גאווה? ואין הדבר נוגע אליהם כלל. אך ידע כל מי שהיצר לוחש זה השקר על ליבו, הוא בדעתו. זאת אומרת, כל מי שאומר לעצמו, אני בכלל לא בעלת גאווה, אני בכלל לא בעל גאווה, זה בכלל לא... מה פתאום? אני בעל גאווה? כי יש אנשים שרואים את עצמם באמת, אנחנו... מה, במה אני מתגאה? מסר מאוד חשוב. אך ידע כל מי שהיצר לוחש שזה השקר על ליבו ובדעתו, שהוא-הוא החולה, שאינו מכיר בחוליו, המחרסמו לאורגו מבלי שיבין שהוא חולה אנושות, שחולה הוא אנושות. והרי טבע האדם הוא להתגבר ולהתגאות, ולרצות ולרצות. ומי הוא בן האנוש שינצל מכך? זאת אומרת, זה, אם ננסה להבין את הדבר הזה, הרי מה שמניע את כולם זה רצון באהבה. הרי בסופו של דבר כולם רוצים אהבה. עצם זה שאני רוצה, זה כבר אני... זה כבר הרצון. מה שבעל הסולם אומר, שאותיות רשע, ראשי תיבות, רצון של עצמו. אנחנו לא רוצים שיואבו, בעצם התכלית היא לרצות לאהוב אחרים, לא רק שיואבו אותנו. זה, אנחנו רוצים שיואבו אותנו על מנת להשפיע אהבה על אחרים. רצון שיתנו לנו כדי שיהיה לנו כוח לתת לאחרים. זאת אומרת, זה לקבל על מנת להשפיע. ולא רק שיתנו לי ויואבו אותי ויבינו אותי ויקשיבו לי ויראו את הקשיים שלי ואת המועקות שלי, זה נקרא גאווה. אנשים לא מבינים כמה הדבר הזה מנהל אותנו. והרי טבע האדם הוא להתגבר ולהתגאות ולרצות ולרצות. ומי הוא בן האנוש שינצל מכך? אלא שהמכיר בגאות ליבו והתנשאותו, יבקש בתחנונים מבוראו שיתקן אבונו וגבהות ליבו, ויסייעו לשוב בכל לב אל שורשו בהכנעתו, ולזכות בענווה ראויה לגאולי ישראל. גאולי ישראל, זאת אומרת אלה שיזכו בגאולה. וכן, אל לו לאדם לייאש עצמו בשל מידותיו המקולקלות והפגומות, כי אם לבקש על נשמתו ועל נפשו בפני יוצרו בתחנונים ובלב נשבר, ולרצות, בכל לב לרצות תיקון עצמו, בתוך שאר עמו בית ישראל. זאת אומרת, לא לבקש רק על עצמו, אלא לבקש גם על כל עם ישראל. שנזכה כולנו לתיקון הראוי והרצוי, שיוביל אותנו לגאולה. ועיקר התיקון מצוי ברצון המביא לכדי מעשה. וכעת, מצוי כל יהודי במבחן הרצון וההשתוקקות אל האמת הנעדרת. האמת שנעלמה לנו. וכעת מצוי כל יהודי במבחן הרצון וההשתוקקות אל האמת הנעדרת, המחכה שיבקשוה וירצו בה. וכל אלו הדברים האמורים הם שיסייעו בידי כל איש מישראל לעמוד בגודל הניסיונות והטלטלות המהווים ברור אחרון מתמשך עד תפציע הגאולה, עד יאיר אורו של בן דוד, שזה מכבר החל לקרוא בלב כל יהודי מי להשם אליי. וכל בעל לב יהודי רגיש הוא מרגיש, שומע זו הקריאה, הוא מבין שמשהו אחר ושונה מתרחש אתה בעולם, מוביל אל הגאולה השלמה. הגאולה אינה שייכת אך לקדושי עליון, רק אך לשון רק. הגאולה אינה שייכת אך לקדושי עליון, כי אם לכל יהודי שבאמת מוכן להיגאל מעבדות החומר הממכר, המעבר, המבלבל, המסחרר,
ורוצה בכל לב לשוב אל אביו שאוהבו, אף שאינו יודע באיזו דרך להילך, מלבד דרך הזעקה, התפילה והתחנונים, עד שירחמו משמיים להוליכו בדרכי התשובה והאהבה המביאות לשלום, אחדות, התקרבות, התבוננות, נשימה, הרפיה ושחרור האחיזה בצורך לשלוט ולהכתיב המציאות שאינו הפוך, בעצם הצורך שהפוך בתכלית ממסלול תיקונו. זאת אומרת, לשחרר את הצורך והרצון לשלוט ולכתיב מה יהיה פה בעולם ואת מי לנהל, שזה בעצם הפך התכלית של התיקון שלנו. עם ישראל, אל תחמיצו עוד את חייכם. הכירו ברצון והשתוקקות יוצריכם מלככם, לגאול אתכם, לטובתכם להוציאכם מביצת שקר חייכם הגס והפרוץ. שובו כל ישראל אל אביכם שאוהבכם, שכן תם הזמן ותכף נשלם תיקון וטיהור העולם בגילוי משיח צדקכם. הוא בן דוד שעומד להתגלות בכל רגע, בכל רגע ממש כפשוטו. זועק לשמיים שקולו כלל אינו נשמע, ואין מי שישים הדברים על ליבו, שזה מכבר הפך לב אבן. אך לא עוד. פורענות גדולה באה לעולם כולו ומונפת כחרב חדה על צוואר בני אנוש שכבר כמעט ואיבדו כל צלם אנוש, והפכו זה לזה כחיות הפרא הטורפות האכזריות. והרי לא כך הם ישראל, רחמנים בני רחמנים, בישנים וגומלי חסדים. שובו אל צניעותכם, שובו אל טהרתכם, שובו אל טהרת ביתכם, טהרת המשפחה בכל דקדוקיה ופרטיה. שובו אל קדושתכם, שובו אל שבת קודשכם, שובו אל השתוקקות נשמתכם המשוועת להתייחד עם מקדשכם, שקרת בריתכם באהבתכם. וכן דעו כי בן דוד מבקש לחזות בהתעוררות לבכם, ובשמיים מצפים ומייחלים לשוועתכם על אחיכם הנענקים וקוראים תחת הגזרות הקשות הניחתות עליהן. אנא בקשו על אחיכם, וכל המתפלל הוא מבקש על חברו, על אחיו, נענה תחילה. הזמנים בהם אינכם מצויים אינם זמנים רגילים כבכל העיתים. אלו רגעי תהליך הגאולה השלמה והאחרונה, והשכינה נאספת. והשכינה נאספת מכל העמים והמדינות ושבה אל ארץ ישראל, היא מקומה ומקום בניה. שובו ישראל הרחוקים והתקבצו אל ארץ, אל ארץ הקודש בכדי לזכות בישועתכם, לחזות באורו של משיח צדקכם, הענב מכל אדם, הסובל מכל אבונותיכם, השבור ופצוע בעבורכם, מתבוסס בפצעיו, מתחנן על נשמותיכם, ואין קולו הצרוד והנעלם נשמע לאוזני הבשר ודם כלל, כי אם לאוזני לבכם ונשמתכם המתעוררת בהשתוקקותה אליו. זאת אומרת, קולו של בן דוד אינו נשמע כעת לאוזני בשר ודם, כי אם לאוזני הנשמה, לאוזני הלב, והנשמה מתעוררת ומשתוקקת אליו, בהשתוקקותה אליו, בהשתוקקותה אל יוצרה, הנשמה משתוקקת. ואין קולו הצרוד והנעלם נשמע לאוזני הבשר ודם כלל, כי אם לאוזני לבכם ונשמתכם המתעוררת בהשתוקקותה אליו, אל יוצרה, אל גאולתה. וזה העולם ילך ויפסד, ויפסד, ימשיך ויתערער, בעוד שהבלבול ילך ויגבר מרגע לרגע, עד שלא יבחינו בין ארור המן לברוך מרדכי, בין טוב לרע, בין אמת לשקר, בין אוהב לאויב. ואין מי שישמור שפיותו, אלא אם ידבק באמת
באמת נשמתו המשתוקקת אל יוצרה, אל אביה שאוהבה, אל כלי חמדתה ואהבתה, צור מחצבתה. זאת אומרת שהדרך היחידה לעמוד בכל אלו הבלבולים זה באמת לשווע, לזעוק ולדעת שאין על מי להישען, אלא על אבא, אבא שבשמיים, שאוהב אותנו ומחכה שנדבק בו. ובכל אלה הבלבולים יעמדו כל המבקשים, ובכל אלה הבלבולים יעמדו כל המבקשים, הרוצים בכל ליבם באמת אדונם, המשוועים וזועקים מקירות ליבם, לשוב בתשובה שלמה למלכם שמבקש להושיעם. זאת אומרת, מי יצליח לעמוד בכל הניסיונות הגדולים האלה? זה אלה שבאמת ירצו את השם יתברך, שמשוועים וזועקים מקירות הלב לשוב בתשובה שלמה. ויבקשו האמת הנצחית, ישבעו אל נשמתם הזקה והתאורה, יבקשו להיכנס פנימה במקום להתעסק כל הזמן בחיצוניות של העולם. יבקשו ממש, ישבעו אל נשמתם הזקה והתאורה לשוב אל הנשמה. התחננו לטיהור ליבם ולניקוי נפשם, עד שיזכו להתעוררות והתנוצצות תשובת הלב הכוסף עם נשמתם המשתוקקת אל גואלם, שתוכו רצוף אהבה באהבתם, בהשתוקקותו לשובם בקדושתם. מתוך חרטה גמורה על כל פשעם וחטאם, בקבלת עול מלכות שמיים עליהם, וכל אלו הזוכים יזכו ויריעו, יבקשו ויתחננו, שישובו שלושת הדברים בהם מעשו ישראל, ומהם נואשו רחמנא ליצלן, והם מלכות בית דוד, שיבוא משיח בן דוד כל רגע ממש עומד להתגלות ולגאול אותנו, שיבקשו את זה. מלכות השם, שזה מלכות שכינה, שזה מלכות האהבה בעצם, מלכות הטהרה והקדושה, האמת, מלכות השם, מציאות טהורה, נקייה. והשלישי זה בניין בית המקדש, יבקשו בניין בית המקדש, כי כשיבוא הבית, יהיה פה כבר הכל, יש שפע ויהיה מכל טוב. וכל המבקש כוסף ומתאבל על ירושלים החרבה, עוד יקום ויזכה לראות בבניינה. ישראל חביבים, הגיעה שעת הגאולה, ואל נא תתבהלו מכל המאורעות הגדולים והנוראים הבאים על העולם, בכדי לנערו מטומאתו, להשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. אל תתבהלו ואל נא תתבלבלו, רק החזיקו חזקים ואיתנים באביכם שאוהבכם, כי כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם, הגיע זמן גאולתכם. ברוכים תהיו.